אני שרית חדד, ואתם נמצאים כאן איתי בהאנגר 11. אני סיימתי לפני 10 דקות את ההופעה. היה מדהים, היה כיף, היה שמח, הקהל היה על הרגליים וכולם שרו ורקדו. מה זה על הרגליים? באוויר? את מתכוונת? כן, בצנעה אמרתי את זה, בצנעה. אני פשוט, יש לי עודף אנרגיות עכשיו, ואני ממש נרגשת ושמחה מההופעה שהסתיימה מקודם, וגם הביאו לי הפתעה ומתנה גדולה, את האלבום פלטינה, 40,000 עותקים. אני רוצה להודות לכל מי שקנה את האלבום, לכל מי שמפרגן ברחוב, לכל מי שמתכתב איתי בפייסבוק ובכל מקום בארץ ובעולם. תודה רבה לכם על האהבה שאתם מרעיפים עליי, אני אוהבת אתכם. את כל פעם נותנת גיחות ככה לחול. אני מניחה שכמו הצלחה כאן, אני מניחה ששם הולך להיות אולי אפילו יותר גדול, את חושבת? תשמעי, ישראל זה הבית שלי, אני נולדתי כאן, וכאן ייוולדו ילדיי בעזרת השם, וכאן אני אבנה את הבית שלי ואת המשפחה שלי. אני מאוד מאוד אוהבת את ישראל, ואני מנסה בחול, אבל יותר בכיוון של אירופה. אני יכולה להגיד שעכשיו חתמתי חוזה עם חברת הפקות מאוד מאוד גדולה בבולגריה. כן, הקלטתי שם דואטים עם אליסיה, ואנחנו ממשיכים שם את הפרויקט שלנו. תודה לשרית מפריים טיים. תודה.